יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא הגנה לישראל. אני זוכרת את לוטן, חברי, אחי לחיים. אם יש משפט שמתאר את לוטן באופן כמעט מדויק, הוא זה מתוך הנסיך הקטן. הרי היה לכך שהנסיך הקטן היה חי וקיים, ולא משל היה, היא העובדה שהוא היה חביב וחמוד, אהב לצחק וביקש לו כבשה. כמה נפלא ופשוט, טוב לב ואמיתי הוא היה. כמה קשה להיות עצובים כשחושבים עליו. אני זוכרת את היום הראשון בו נפגשנו, בני חמש, את שערו הצהוב וחיוכו הביישן, את חצר הבית שלו, שתהפוך לביתי השני. הימים הארוכים שבילינו יחד, המזרן הקבוע שחיכה לי בחדר ליד המיטה שלו, הדיסק של בריאן אדמס שניגן בכל בוקר את סאמר אוף 69, ואותו קופץ על המזרן לצלילי השיר, עד שהסכמתי לקום. אני זוכרת את כל הטיולים שלנו, ברגל, בטרקטורון או בג'יפ, את היכולת שלו לרחף מעל הסלעים, ללכת על הידיים, לרכב על חד אופן. המדבר היה מגרש המשחקים שלו, האדמה כמו השתתחה תחת צעדיו, ואף פעם לא הבנתי איך הוא נדמה כרוקד מעל הגבעות שאני נאבקתי לטפס. המאבקים שלו היו במקומות אחרים, שיעורי מתמטיקה לדוגמה, אבל גם אליהם הוא התייחס בהומור ובחיוביות שכל כך אפיינו אותו. אני זוכרת שהחברות בינינו הייתה לא רגילה, שאין עוד אנשים שקרובים באופן שבו אנחנו היינו קרובים. גם בשנים בהן בנים לא אמורים לדבר עם בנות, הוא היה מבלה איתי, מארח אותי אצלו, מחבק בחבר'ה מניות, אבל רק כתף אחת, לא להגזים. בכל הזדמנות שהיה צריך להתחלק לצוותי עבודה כלשהם, ישר זינקתי על ההזדמנות להיות איתו, והוא אפילו לא התנגד. היום אני יודעת כמה רבים היו אלה שהרגישו כמוני, איך הצליח לגרום לכל האנשים שסביבו להרגיש שהם קרובים אליו ויקרים לו. כמה אהבתי אצלו כבר אז את היכולת הזו. אני זוכרת את הפעם הראשונה שראיתי אותו על מדים, במפגש מקרי באמצע ניווטים בגבעות גורל. את שאלת מה אתה עושה כאן, הרטורית, את החיבוק הקצר שאף מפקד לא יראה, שעזר לעבור את כל הגבעות שעוד נותרו בניווט. את טקס קבלת סיכת הממם, אליו כבר הגעתי כקצינה. את ההורים שלו, שהתרגשו לראות אותי כמעט כמו שהתרגשו בגללו. את החברים שלו מהצבא, שלימים יהפכו לחברים שלי בטיולים לזכרו. אני זוכרת את מוצא שבת, ה-22 ליולי 2006. סופש ראשון בבית, מאז תחילתו של המבצע, שיהפוך לימים למלחמת לבנון השנייה. את שיחת הטלפון ממנו, כשישבנו כל החבר'ה בחצר במושב, שיחת הטלפון שתהפוך לימים לשיחתנו האחרונה. הוא סיפר שהוא נכנס ללבנון עוד יומיים, וכולנו אמרנו לו לשמור על עצמו, כי זה מה שאומרים. ולא חשבנו על דברים חשובים יותר להגיד, שאנחנו אוהבים אותו, ושהוא כבר מספיק גיבור בשבילנו. אני זוכרת את יום שני, ה-24 ליולי 2006. את גלי השמועות שליוו אותי מהבוקר. את השיחות עם החברים מהכיתה ששירתו בצפון. את הנזיפות מאלה שלא הסכימו להאמין. את חוסר המענה מאלו שכבר ידעו את האמת. את השיחה היא אחר הצהריים עם החבר הקרוב של שנינו, שרק אמר, זה הוא מת, אני נוסע הביתה. ואותי, לבד בחנייה של היחידה, מנסה לעצור את הבכי ולא מצליחה. אני זוכרת את דמותו של אותן החייל, ניבטת אליי מסרטונים ותמונות שנערמו בהמוניהן אחרי מותו. דמות שדומה לחבר שהכרתי 15 שנה. דומה אבל קצת שונה, רצינית, שקולה. חייל צנוע וביישן שלא רצה לגלות לנו שהוא מצטיין קורס קצינים, ולכן לא התאמצנו לבוא לטקס הסיום. כמה כעסנו עליו שהסתיר את זה מאיתנו. קצת יותר משנה לאחר מכן, הוא ענק לו צלש על הפעולה בה נהרג. צלש שלא הוא קיבל, אלא הוריו. ולטקס הזה כולנו דווקא הגענו. לפעמים בשעת בוקר מוקדמת, בשניות הראשונות לפני שממש מתעוררים, קורא לי לרגע
שאני לא בטוחה אם היה או חלמתי חלום. אם חלמתי שהיה או חלמתי שאיננו כבר. מה אני זוכרת ומה מדמיינת. מה נעלם ולא אזכור עוד לעולם. ומה הייתי שמחה לשכוח. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים. יהיו חללי מערכות ישראל, עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל, לדור ודור.